בוקר טוב. בוקר אור, אני חזי הורן. בוקר טוב. בוקר טוב. למעשה, יש שפע מים שיורדים מהאזור של המגלשה של האוג'ה. כולם מכירים את זה. המגלשה של האוג'ה נמצאת, אתם רואים אותה ממש, הציפורים מתחת עכשיו. יש שם פס לבן שגולש. במדרון התחתון רואים אזור כזה משרעת לבנה ועליה באלכסון מגלשה. כדי להגיד למי שלא מזהה, אתם רואים את העמוד חשמל, שתי אצבעות שמאלה, משרעת לבנה. זה המגלש של האוג'ה. כמויות מים אדירות שזורמות בחורף ובקיץ, ובנקודה ההיא יש מערכת שמפצלת את המים, זאת אומרת ברז קדום, 2000+ שנה, אשר מפצלת את המים לשתי אמות. אמה אחת הולכת לעיר ארכילאיס שנמצאת מצפון לנו בתוך הבקעה, מצפון ליריחו, העיר שהורגוס בנה כדי זה אהובו, בנו, אחיו. נו, מי יתקן אותי? אף אחד לא יודע, נו, מה מקור המים? מקור המים, האוג'ה, אמת מים שהולכת לאורך הגבעות שם בשיפולים ומגיעה לארכילאיס. אמת מים שנייה הולכת ליריחו. היא עוברת דרומה, חוצה את אזור הכביש שלנו שנסענו בו במנהרה מתחת, ואפשר לראות הפירים שנפלו, וממשיכה כאן למרגלות הגבעות הקרטון הללו, ומגיעה לכאן, וממשיכה ליריחו, ומגיעה ליריחו מצפון. תחשבו איזה אושר של מים היה ביריחו, גם מצפון, גם מהקלט בדרום, והמקום היה מדהים. אנחנו הולכים להיכנס לצפות עליו. יאללה, חודרו. ארכילאיס נחפרה? נחפרה ונהרסת עכשיו בנחפרה. ועדי מקוך יורד אלינו ממעלה מחמש מתחת למצפה דני, יש שם מנזר יפהפה שעמיתים לטיולים כבר עשו שם כמה מסלולים, מצאו שם רצפת פספס כמובן, כנסייה בתוך מערה, רצפת פספס, אקווריום, זאת אומרת תיבת חלקים פרטים קדושים, ומקום מאוד יפה, ומערות נזירות, ומעיין קטן, והוא יורד ומתפתל, ויש שם מספר בורות מים ענקיים לאורך הנחל הזה, והוא מגיע לכאן ונשפך כמו שראיתם לבקעת נהרן, בדרך לבקעת הירדן. בורות בהסתה מהאפיק? בהסתה, איפה ש... איך הבורות, היחס... הבורות מאספים, הבורות הם אף פעם לא יהיו בתוך האפיק, כמו שבאר אף פעם לא תהיה בתוך האפיק. למעשה, כדי למנוע סתימה, הבורות נמצאים מעט מעל האפיק, והם מאספים מים. הבורות שיש שם הם לא בורות של, שמקבלים מי שיטפונות. שיטפון יש לו פוטנציאל אחר. יש שם תעלות ניקוז שאוספים מי נגר מהמדרונות מסביב, ואתה יכול לקבל המון מים במדבר. אז זה המקוך. אנחנו בונים על טיול חנוכה שירד אליו מכיוון אחר, מהגלגל של רימונים, טיול שישלב מטיבי לכת ומטיבי וקשה ובינוני, ואנחנו נצעד כאן. מה שהלכתי לחפש, מה שרצתי לחפש, זה היה חלמוניות, צמח גיאופיטי, צמח שבעל בצל, שמגדל פרח יפהפה צהוב, שייך למשפחת הנרקיסיים, הם פורחים בנובמבר. ואנחנו, כמה שידוע לי, באמצע אוקטובר, אז מה שנקרא, הגענו מוקדם מדי. באיזה קטע של הנחל יש את זה? אוקיי, אז החלמוניות פה. הן נמצאות כאן בסלעים, באזור של הסלעים, הן נמצאות בערוץ שעולה עוד טיפה מאיתנו צפונה, עוד כמה מטרים, יש ערוץ חלמוניות מדהים, וזה אחד המקומות שלפני שגילו שהם נמצאים בכל חור כמעט,
זה היה היעד של כל המטיילים, היעד פטרה של החלמוניות, כן? היו מגיעים לכאן כדי להגיע אליהן. אז פספסנו בחודש. לא נורא, אני, האחרונים הגיעו, המאסף פה. עוד חודש יהיו חלמוניות או שכבר יהיו? יהיו, בנובמבר. בנובמבר יהיו חלמוניות. יש כבר חלמוניות ראשונות בכל מיני מקומות בארץ, אבל לא פה. חיפשנו, לא מצאנו, מוקדם מדי. יאללה, אנחנו מחכים לאחרונים. גם השנה הכל מתאחר. אתם האחרונים? יאללה. לצאת מהצל. לעזוב את הוואדי המקסים שלנו ולעלות לרכס של הקרנטל כאן למעלה, יש מרחק שלא תחשבו, זה לא פה בקצה העלייה, ולצפות על כל בקעת יריחו. קו אווירי 3 קילומטרים קו אווירי מפה לקרנטל 3 קילומטרים. גובה אל תשאל, אני אגיד לך, גובה כמעט 230 מטר. אוקיי, קיבלתם. 3 קילומטר, 230 מטר בגובה, אנחנו עוד מעט יוצאים לדרך. מה עשית? אנחנו עוזבים כאן ערוץ יפה, ששאלו אותי בדרך על כל מיני צמחים. אז קודם כל, כולכם ראיתם את העץ שהיה שם, נכון? כן. היה עץ עם עלים גדולים כאלו. ראיתם עץ? כולם עם הראש למטה. הנה, מנחם צילם אותו. תילת המדבר הגדולה. או בשם אחר, תפוח דור. עץ ממשפחת האסקלפיים, משפחה של צמחים רעילים. אסקלפיים. משפחה של צמחים רעילים, מכיל חלב שהוא רעיל. יש עליו גם חרק רעיל. חרק? חרק רעיל בשם קושן ארסי, חגב כזה. כהה, שחור עם קצת צהוב, כמו שכל דבר ארסי או מאיים צריך להיות, שחור עם קצת צהוב, אני לא. דניות עליו. ו? דניות. דניות, תפוח סדום. אתה מתחפש לארסי. פרפר יפהפה, שגם חי שמה. חי עליו. והפירות שלו הם פירות של תפוחים, גדולים כאלו. בתוכם יש 8,000 שערות, שאפשר להכין מהן. פתילה להדלקה של מנורות, שמן. ולכן הוא נקרא פתילת המדבר הגדולה. במה מדליקים? בדיוק. שימו לב שתגידו היום במה מדליקים בערב. כולם שאלו אותי על הצמח הזה כי הוא בלט לכם. אז זה בוצין, אני לא יודע איזה מהבוצינים. בוצין סיכני? וואלק. אוקיי, כולם מכירים האזור של אזורים הרריים את הבוצין המפורץ, הגבוה הזה? פה זה בוצין סיכני. אוקיי, ויש לנו עוד המון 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 בוצינים פה, יפהפיים, כולם עם פריחה כזאת. אם אתה פוצע, או הפריחה, הפרח יושב בצורה מאוד עדינה, מתחבר בצורה מאוד עדינה, פציעה, ואחרי כמה דקות הוא פשוט נופל. ראינו גם את כל צמחי הקטנים בדרך. חבר'ה הגיעו בסוף? כן, אז כבר, אנחנו יוצאים לדרך. היינו בתוך קניון, אז יש פה המון צמחי קטלים. אותו דבר, אם היינו מסתכלים בכותל המערבי, פחות או יותר, אז יש לנו את הקטלה החריפה, כשמה כן היא, קטלה וחריפה, צמח תה בכמות קטנה. יש לנו את המציץ הסורי, שוב, בדיוק כמו בכותל המערבי. מציץ, יש לו פריחה יפה כחולה כזאת. יש לנו, אני יודע, אם הייתם בסיני היום חיינים לכם תה עם זה מה? מציץ מצרי. לא, מציץ היה פה. שיקרון, במקרה הזה שיקרון זהוב, לא שיקרון סיני. צמח עם פריחה יפה כזאת צהובה, סגולה יפה גדולה כזאת. אתם מכירים אותו גם כן אם תסתובבו בירושלים בקטלים. ואחרון אחרון חביב פה נמצא הצלף. אני לא יודע אם סחוסי, מצרי, אבל צלף, יש לו
הרבה הכרת הטוב בגמרא, מסכת שבת, הוא צומח מהר, הוא סוגר חורים, מסופר על מישהו ש... אוקיי, לא ניכנס כאן עכשיו לסיפור, אבל מי שרוצה, מי שאוכל, אז אוכלים את הפקעות של הפריחה, ואוכלים את הקפריסין, שזה הפירות, מוחמצים, טעים מאוד, כל מי שהולך לבית מלון, שידע מה הוא אוכל, יש לו קוצים מעונקלים שמשמשים כדי להוציא את ה... אחרי שנקים את זה, להוציא את העלוקות מהגרון של האיזים. אוקיי. דבר נוסף, אם עסקנו בבוטניקה, בואו נעסוק רגע בזואולוגיה. אתם ראיתם את כל הציפורים שאתם, השחורות שעפות כאן. וקורות, אתם תראו אותם כשנעלה פה, בתוך הערוץ, יש פה הרבה מאוד מהם יושבים בתוך המערות. אלו עורבים בשם קעקים. קעק. קוף א' קוף. והם מאוד חברותיים, הם חיים בחמולות. הם חכמים בצורה יוצאת מן הכלל, מי שקרא את טבעת המלך שלמה, והם מצטרפים בלילה, הם חגים ומצטרפים בלילה לשינה משותפת במערות ובמחצבות. כל מי שמכיר את ראש העין, כל מי שמכיר את בור ה... את הבור ביצהר, כן? אז רבותיי, אלו החברים שלנו, עוד מעט אנחנו נראה אותם, כשנתחיל לעלות אנחנו נפגוש אותם. מה שהם העורבים הרגילים? או יש לנו כמה, יש לנו עורב אפור, שזה מה שאתה פוגש בבית, ויש לנו שני עורבים שחורים שהם עורב השחור חום העורף, והעורב השחור קצר הזנב. שניהם אתם רואים אותם חגים במדבר. זה באזור מדבר יהודה, ויש לנו עוד סוגים שונים מאוד מעניינים לכיוון החרמון, לא ניכנס לזה. יאללה! פבוס, קובעים! אוקיי, אז אתה אחרי זה נכניס את זה לשם. טוב, חבריה, התחלנו לעסוק קודם בגיאולוגיה, אז בואו נתקדם בגיאולוגיה. בואו נסתכל, אתם רואים שאתם יושבים על שכבה כהפס של מטר פלוס, שני מטר שחור, ובואו תסתכלו לפניכם על הרכסים, תראו שהפס הזה מופיע בצורה של שני פסים מקבילים, שתכף אני אגיד מה זה. אבל לפני כן בואו תסתכלו, תסתכל אחורה. זה צור, אבל רגע. הקדמתי את המאוחר. תצפית. אם אנחנו מסתכלים לשם, אנחנו רואים רכס גבוה. רכס שנקרא קובת הנג'מה, זאת אומרת כוכב השחר. נג'מה זה השחר, זה הכוכב שאתם רואים בבוקר בבוקר מנצץ. מימין לו אתם רואים את היישוב כוכב השחר, מה אם לא? משמאל לו על הרכס הגבוה שהוא כמעט באותו גובה יישוב רימונים, איווה נקודת המוצא לטיול הבא בחנוכה. עבדי ביניהם מהו? עבדי היפה הענק הזה זה הזנניר. איפה אתם? איזה עבדי? זה וחיטה, וחיטה. איזה עבדי? ומקוך נמצא היה שמאל עוד יותר ימינה. זה הבכיתה. עכשיו, שימו לב שהרכס הזה נבנה בצורה כזאת, גדולה, גבוה. זה רכס שעשוי מגיר או דולומית, זאת אומרת הוא גדול. לעומת זאת, כל הרכסים באמצע הם כאלו גבנוניים. פשוטים יותר, כי הם עשויים מחומר יותר רך. ואתם רואים אותו פה, תסתכלו. נכון שיש פה המון המון סלעים שנגרעו, תסתכלו כאן למטה איפה שהמירולים. יש לנו פה קרצות, תסתכלו למטה יותר, אתם רואים חומר גירני, לא עוד חלק כזה. אז בואו נלך טיפה אחורה, כל החומרים האלו שקעו בים, בים הקדמון. שקעו חלזונות, כן? סוגים שונים של חלזונות ובעלי חיים ימיים עם ליפה גירנית. והם יצרו שכבות של גיר, תוסיפו לזה עוד שינויים כימיים, ואתה יוצר כל מיני שינויים, אז אתה מקבל דולומית, אם אתה מוסיף מגנזיום, והקטנטנים ששקעו יצרו את הקרטון.
ובאותה צורה שקעו חומרים שונים, שעברו שינויים כימיים אחרים. אז אם אתם תראו, החומר השחור שמעל הקרטון, קוראים לו הצור המשוגע של תצורת קישש בדיוק. למה צור משוגע? כל מי שיסע אחרי זה בתריק אבו ג'ורג' חזרה, תסתכלו הצידה ואתם תראו את הצור המשוגע. שתי שכבות ככה. עולות יודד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 ד
לייצג את האדם הקדמון, ולכן, בגלל הקושי שלו, תסתכלו, שאלו אותי, זה מצודה? לא, זה לא מצודה. זה פשוט שולחן של צור. גם פה השכבות של הצור, גם מה שאתם יושבים, יש פה שתי שכבות צור שבונות את השולחן של השטח. עכשיו, הצור המשוגע שאתם תראו, יש תיאוריות שונות. עכשיו, איך נוצר צור? גם זה המון תיאוריות, אני לא אכנס לזה, כי יש מלמלנת אלפים הסברים, סימן שאף אחד לא יודע. איך אמרת תצורת? תצורת? הצור המשוגע של תצורת מישש, תשנה. מישש. מישש. משש זה משש, אתם מכירים את... אתם מכירים את המורבה, אתם מכירים את הדרג'ה? הנחל שמעל הדרג'ה, מכיוון אחד מגיע התקוע, ומכיוון השני מגיע המשש, ושניהם מתחברים, יוצרים את המורבת ודרג'ה. אז זה נחל משש על שמו. זה לא תוצר של לבן, נכון? לא, ממש לא. זה... עזוב, יש גם הסברים אחרים שמתחברים ל... אבל זה לא... זה משקע ימי. לבה היא... סלע מגמטית. עכשיו... לגבי הצור הזה, כשתראו את זה שם במליאת טריק אבו ג'ורג', אתם תראו שהוא מפותל. שתי השכבות מפותלות במקביל. הסברים, כשהצור הזה נוצר, הוא נוצר על קרקע הים, והייתה גלישה של קרקע הים, היא גם לא נשרה. הייתה גלישה שיצרה את הכימות. הסבר אחר, כשהצור הזה נוצר, תהליכים אנרגטיים מאוד של חום יצרו התרחבות ודחיסה, ומהדחיסה הזו התפתה לנו הסיפור הזה. אז זה שתי גרסאות, שתי תיאוריות לגבי למה הצור הזה מפותל בצורה הזאת, אף אחד לא יודע, ולמען האמת. אז אתם רואים את הצור שאתם יושבים עליו, ויש לנו מעלינו את השכבה השנייה של הצור המשוגע. תודה. נמצאים כאן עכשיו כאשר מימיננו נמצא מוצב דיה, מוצב המודיעיני, ומולנו נמצא הקרנטל. אבל כשאנחנו נהיה בקרנטל אני אסביר למה קרנטל, מקור השם הוא נוצרי, זה שיבוש של השם הנוצרי 40. אתם רואים למעלה מתחם שהוא החומה שנבנתה לפני מלחמת העולם הראשונה על ידי הפרנציסקנים, כחלק מכנסייה שנבנתה כאן למעלה, שעדיין לא שלמה עד ימינו אלו. המבצר, תכף אני אספר, היה שם מבצר מן התקופה החשמונאית, בימיו של הורדוס, והמבצרים האלו התמוטטו כאשר בעצם הכנסייה שם, כשנגיע אתם תראו שהם השתמשו באבנים, באבני גזית, מן המבצרים כדי להקים את הכנסייה, את החומות וכו'. למעשה, אוקיי, אז שם נמצא מבצר, מבצר דוק של החשמונאים, כמו שמופיע בספר מכבים, ומבצר דגון, כמו שמופיע אצל יוספוס פלביוס, ו... דגול? דגון. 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 ולפני שאני אגיע לשם, אני רוצה לשאול על מה אנחנו יושבים. חול וחול וחול. חבר'ה, חול וחול וחול. לא! לא! אתם יושבים על מיצד, נכון? מישהו יכול למצוא לי את האח שלו? שם, הצד שני, נכון. עכשיו תסתכלו בעצם איך אתם עומדים פה. אתם יושבים פה על גבי... דייק. דייק. תסתכלו, יש פה קיר ענק שהתמוטט, הוא הולך בקלטון, והוא הולך גם שם, והוא מגיע עד המצד השני.
מה אומר לכם השם דייק? מי בנה את הדור? מצור! אוקיי, מצור! אז אנחנו כבר מביאים את המצד, את המבצר הזה למקום אחר. סיפור של מצור. זאת אומרת, היה מצור על המבצר. אי אפשר לטעות במבצר הזה. זה דוק. יש לידו את עינו דיוק, אז זה דוק. וכאן אנחנו חוזרים לממלכה החשמונאית. לא השמעתי לכם פה את השיר המפורסם על בניו של מתתיהו. היו לו חמישה? כולם מתו מיתות משונות. יהודה המכבי מת בקרב לסה, שש שנים אחרי שהוא הפך להיות מצביא. אחריו קיבל את השלטון יונתן, והוא גם כובש מרחבים גדולים, ואז הוא נופל בשבי ומוצא להורג. בזמן שיונתן היה בשלטון, הוא שלח את יוחנן, אחיו, למסות כיבוש לכיוון הנבטים. הם תפסו אותו, וכמובן עשו לו מה שידעו לעשות, הוציאו אותו להורג. ונשארנו בסוף עם שמעון. אלעזר עשה את הגבורה הגדולה ב... למה יישוב אלעזר נקרא אלעזר? כי שם מתחת היה קרב שבו אלעזר נעץ את הכידון בבטן הפיל והפיל ירד עליו. ושאלו אותי הנכדים שלי שמה, סבא, איפה העקבות של הפיל? והסברתי להם שאלפיים שנה מוחקים גם את זה. ובכן, הגענו לשמעון. שמעון במהלך של 25 שנה... אתה צריך לציין שהוא חשב שזה המצביא שלהם שנמצא ב... המקביל של? המצביא שלהם, של הרומאים שם, על אותו פיל. ביסיאס. כי אני לא זוכר מי היה המצביא, אבל זה היה הפיל המפקד. פיל אפריקאי. הוא חשב שזה המפקד. חשב שזה פיל המפקד. כן. חשב. ובכן, שמעון החשמונאי מקבל את ההגדרה של מייסד שושלת המלוכה והכהונה הגדולה של החשמונאים. זאת אומרת, הוא הפך להיות המנהיג, ושם התחילה הממלכה החשמונאית. כמובן שיש על זה הרבה דיונים, אבל בואו ניגש לזה, זה היה עצמאות. ובמסגרת העצמאות הזאת, שמעון מסתובב בשטח שלו, שמעון הכהן הגדול ושר הצבא, נשיא היהודים, כך הוא יוגדר. עד אז שתי הסמכויות היו אצל אותו אדם? עד אז... לא. זה מסובך. עזוב, בוא נתקדם. זה היה... לא היה סמכות כזאת. זה היה כהן גדול. זה ערבור. היה כהן גדול שנמכר והיה... ולא היה נשיא ישראל כזה. אוקיי. ובכן, כשהוא מזדקן, הבנים שלו, יהודה ויוחנן, עוזרים לו. אגב, יוחנן זה זה שיקרא אחרי זה, יוחנן? אורקנוס. אורקנוס, המלך. וכאן אנחנו מגיעים לסיפור, הרצח הפוליטי האכזר שמתואר כאן. והסיפור הוא כזה. תלמי בן חבובו היה החתן שלו. של מי? של שמעון. ותלמי היה השליט של יריחו. ותלמי מזמין את חמיב, עם המחותי נסתה, ועם האחים, לסעודה, כאן למעלה בדוק. סעודה אחרונה. סעודה אחרונה, מה שנקרא באמת. ותבינו, זה כבר רומז לנו שהמבצר לא היה רק מבצר, הוא היה מבצר ארמון. ואנחנו באמת רואים את כל מבצרי המניה, את כל המבצרים פה. צער טבא, אלכסנדריון, כן? דוק, קיפרוס, אוקניה, מצדה, מה שכחתי? מכווה. מכווה בצד השני, והרודיון, ו... אוקניה. אוקניה הזכרתי, אוקיי. אבל בתקופת החשמונאים. כולם בעצם כארמונות מבוצרים. בתקופת החשמונאים?
וגם בתקופת החשמונאים, עובדה, אתה מקבל פה רמז לתקופת החשמונאים, ראינו את זה גם בהמולות ביריחו, אבל גם למעלה דברים שקשורים לתקופת החשמונאים. ואנחנו, הסיפור הוא מופיע גם במלחמות, גם בקדמוניות וגם בספר חשמונאים, זאת אומרת זה סיפור אמיתי, סיפור חזק. תלמי בן חבור יושב בסעודה יחד עם שמעון ושניים מבניו, ואז שלפות חרבות, זה מה שמופיע בחשמונאים, ושמעון מוצא להורג. תלמי בן חבובו והחבורתו המכובדת. הבנים שלו גרסאות שונות, הם כאלה בחשמונאים זה הם הוצאו להורג במקום, בהמשך, בקדמוניות זה הוצאו להורג שאחרי מה שאני אספר לכם עכשיו. ובכן, יוחנן... טוב. הסיפור הוא כאן עכשיו מגיע. אך יוחנן בן שמעון הוא יוחנן אורקנוס, ואני קורא מספר מכבים, אשר נותר לבדו בחיים מכל בני המשפחה. בואו נדלג על ספר מכבים ונלך ליוסף בן מתתיהו. וכאן מספרים על יוחנן שלא שותק. יוחנן מגיע לכאן, הוא יודע שאימא שלו ושניים מאחיו נמצאים במבצר. הוא מקים דייק, אתם רואים אותו פה. הוא מקים מגדלים בצדדים. והוא הולך לכבוש. יוחנן מהר לרדוף את תלמי למען הציל את אמו ואחיו. ועצתו על המצודה גבר אורקנוס במלחמה. דווקא הצליח פה במצור. אבל צרות ליבו הנאמנות היו לו למכשול. כי מדי פעם בפעם, כשקשתה המלחמה על תלמי, ציווה להביא את אם אורקנוס ואחיו על החומה, למקום רועים, ולדוש את בשרם לעיני השמש. וגם ילך עליהם אימים, כי ישליך אותם מראש החומה, אם לא יעזבהו יוחנן לנפשו חשמל. תדמיינו את יוחנן עומד בדיוק במקום הזה עכשיו, בדיוק. כאן ממול תולים את אמא שלו ואת אחים שלו על החומה, משלשלים אותם למטה. יוחנן תלך מכאן, אם לא אנחנו הורגים אותם. וכאן מכות וכאן שופכים עליהם וכאן זה וכאן זורקים עליהם אבנים ופוצעים אותם ומצווחים. אבל לשם הדברים האלו כבשו רחמי אורקנוס ופחדו את כעסו ועברתו. ואימו לא שמה לב לאיסורים ולאימה, לאימת המוות. ופרסה את ידיה אל בנה, וישביע אותו לבל יחת מהזדון הנעשה לה. ולא יחמול על הרשע. אוקיי? כי ינעם לה מותה בידי תלמי מחיי נצחים. אם רק ייתן... הזד את הדין על כל הרעה אשר עולה למשפחתה. מידי השיב יוחנן את ליבו, את לאומץ רוחו וכו' וכו' וכו', מידי שומע את תחנוניה, מיהר להתנפה על המצודה. אבל בראותו לאותה לקויה ומרותה, שחה נפשו בעצם החובב. על כן ערך המצור זמן רב, עד אשר הגיע, מה הגיע שעצר את המצור? גשם, חורף. איפה, איזה שנה אנחנו נמצאים? שמיטה. שנת השמיטה. חבר'ה, בשנת השמיטה אין יבוא, אין, אי אפשר להחזיק מצור. מצור זה דבר שצריך בשבילו כסף, אוכל וכו', ולשלם ללוחמים במזון. אין, שנת שמיטה זה מורידי פרופיל. עד אשר הגיע שנת השמיטה, אשר בה שופטים היהודים אחת לשבע שנים, וכו', ואז ברח תלמי. ברח ממול שם, מה איזה עיר נמצאת למעלה? פילדלפיה? רבת עמון. הלך לשליט של רבת עמון וקיבל אצלו מחסה ונשאר בחיים. יוחנן נאלץ לברוא על הלכת מכאן, ומה אתם חושבים שתלמי עשה לפני שהוא עזב? רצח את האמא שלו ואת שני אחיו, וזה סוף הסיפור העצוב כאן. לא שווה להיות מלך. ומה עם אשתו?
אשתו גם בחלק מהגרסאות, גם את אשתו רוצח כאן. הבובו הזה, זהו, לא חזר יותר? לא חזר יותר, אבל נשאר בחיים. מכאן אנחנו הולכים למבצר. בדרך אני רוצה לעצור בתצפית על מערות שנמצאות למרגלות הרכס הזה, ולהסביר משהו ארכיאולוגי, היסטורי ארכיאולוגי, ואז נעלה למבצר, שם אני לא אאריך בדיבורים, שתי דקות בדיוק. איך המשך המסלול? אחרי זה אנחנו נחזור משם. אנחנו ככה, כן. אחרי זה שנצא מהמבצר, אנחנו נחתוך ונקצר, במקום להיכנס חזרה אל תוך המדבר ולדעת למקום. רואים את הקבוצה השנייה שלנו, של עמיתים לטיולים. הולכת על ידי עמית ארד, נמצאת כרגע בתוך מערות, כתף יריחו. כן, אוקיי. יש פה, המערות קיבלו שמות שונים, בהתחלה המערות המרגלים, מעליהם מערות כתף יריחו, אחרי זה קיבלה מערה אחת את השם מערת אביו, אחת מערת הסנדל, על סמך ממצאים ארכיאולוגיים שנמצאו בהם. למה כתף יריחו? אז חוזרים, אנחנו דיברנו קודם על תהליכים שיש שקיעה בים, עלייה של הערים, וכאן אנחנו נתקלים בתהליך אחר לגמרי, בקיים המלח שהוריד את כל הגוש למטה והשאיר אותנו עם הכתף למעלה. ובאמת, כשאנחנו מסתכלים, קוראים על גבול בנימין, והיא להם הגבול לפעד צפונה מן הירדן, ועלה הגבול על כתף יריחו מצפון, אתם רואים את הכתף ממש, ועלה בער ימה, עולה פה למעלה, מזרחה ימה, סליחה, מערבה, טעות שלי. ובכן, הסיפור הראשון החשוב ביותר לגבי למה מערות המרגלים, אנחנו משוכחים את הסיפור של המרגלים שמגיעים לרחב, שהייתה מוכרת מזון, לא לטעות, והיא מחביאה, וכשמתחילים הרודפים לרדוף אותם ומחפשים אותם, והרודפים יוצאים לכיוון הירדן, אז הם, ותאמר להם, הר עליכו פן יפגעו בכם הרודפים, ונחבאתם שם שלושת ימים עד שוב הרודפים ואחר תלכו לדרככם. והם באמת עולים לכאן, נחבאים במערות, ואחרי זה יורדים לירדן, חוצים את הירדן אחרי שלושה ימים, אחרי שהרודפים התייאשו ומגיעים ליהושע. ובכן, המערות הללו שימשו בימי מרד בר כוכבא לפני 2,000 שנה, 132-135, למפלט למורדים. עכשיו תזכרו, במקומות כמו ואדי מורבט אנחנו מוצאים את האנשים, את המפקדים של המרד שהגיעו מתקוע, הם הלכו רחוק למערות עמוקות במדבר. לעומת זאת פה אנשים של יריחו עלו למעלה, נכנסו למערות והתיישבו כאן. ובאמת אנחנו מוצאים כאן חבר'ה אין סיטו, במקום שבו הם מתו, במערת אביור מצאו 38 שלדים, במערת הסנדל 10 שלדים, במצב שבו הם מתו, כן. למה פה, מתו? בפנים. למה מתו? כי הרומאים היה חשוב להשמיד אותם. עכשיו, איך מקשרים את זה? מקשרים את זה לפי הממצאים הארכיאולוגיים שנמצאים יחד איתם, לפי פפירוסים מרובים מאוד, שתעודות מנהליות מאוד חשובות, מטבעות וכולי. אפילו מסרק מצאו שם כזה, שמעץ מאוד יקר, יוקרתי, שהגיע מכיוון אסיה הקטנה בכלל. עץ בשם אשקרוע. הם מתו או נרדו? והם נרצחו. או נחנקו. איך יודעים? או נחנקו בעשן. איך יודעים? איך יודעים שהם מתו ככה? לא, זה שהם מתו. לא יודעים, זה התיאורים ש... לא, גם שצרו עליהם והם מתו. לא להיכנס, אבל ברור שהם מתו אין סיטו. הם מתו שם. עכשיו, ואף אחד לא אסף אותם אחרי זה. בעצם זה אומר שהיישוב היהודי בין המרידות גם המשיך ביריחו. ורק אחרי מרד בר כוכבא, בסוף מרד בר כוכבא, נגמר היישוב ביריחו. במערות, כמו שאמרתי, נמצאו שרידים רבים מאוד במסגרת מבצעי חפירה, ומאוד מרשימים. אחד הדברים, מערת הסנדל נקראת על שם הסנדל המסומר שנמצא שם, ואנחנו מכירים את הסיפור של סנדל מסומר, בהקשר שאסור ללכת בו בשבת. בקצר ואני מסיים. משום מעשה שהיה בימי גזירת השמד, סנדל מסומר היה הסנדל של הקלגס, קלגס הרומי, קלגס, קליגה, אתם מכירים את השם קליגה? קליגה זה סנדל מסומר, הם מסבירים למטה. יופי של דבר, קליגולה הקיסר נקרא על שם זה שהוא הלך מגיל צעיר עם סנדל מסומר.
ובכן, מעשה שהיה בימי גזירת השבד, שהיו נחבאים במערה, ושמעו קול מעל גבי המערה, כי סבורים היו שבאו עליהם האויבים. דחקו זה בזה והרגו זה את זה. באותה שעה אמרו, אל יצא אדם בסנדל המסומר בשבת. ובכן, שבת שלום כמעט עובד לנו על הראש, אז בואו נעלה למבשר. איפה את האתר של יריחו העתיקה? היריחו העתיקה, אתה לא רואה אותה מפה, הוא שמאלה, הוא שמאלה בדיוק מעבר לפינה הזאת. פה למטה, ממש פה למטה. יש, אני אראה גם את יריחו, את החלק ההרודיאני, זה דבר מדהים מה שרואים פה למטה, בתוך המבשר. תזכרו את התל הקטן הזה. לא, יש פה שער.
אפשר לגדל את הבוק. זה בשלבים, בהתחלה למטה, אחרי זה הוא העלה אותו להר גבוה והראה לו את כל ממלכות תבל, וזה פה, אתם יודעים שזה פה, וזה ההר שעליו היה ניסיון. עכשיו תבינו איך זה קורה. הנוצרים צריכים לעצב איזשהו מסלול שבו עולה הרגל יהיה בכל החוויות של ישו, לא רק בירושלים. ואז כשאתה מוריד אותם אל הירדן דרך כאן, ותריק אבו אינדי עוברת כאן, אופס, הגענו לדיר קרנטל. הגענו לדיר קרנטל, פה היה הסיפור של ישו. עכשיו, עמיתים לטיולים הצליחו לעלות לכאן, להביא לכאן מספר טיולים, כולל עלייה ברכבל מהתל לפה. המנזר יפה, שווה, ואנחנו מקווים שנחזור למסורת הזו בקרוב כדי להיכנס למנזר מאוכלס על ידי מספר הנזירים. למעשה, מה שאני רוצה להראות כלפי מטה עכשיו זה דבר כזה. שני דברים ונסיים. אגב, היה במקום הזה בהחלט מנזר בשם סוקה בימי התקופה הביזנטית, כן? זאת אומרת, זה לא המקום שסתם נפל את סוקה. זה לא באיזה... דוקה, סליחה, דוקה, לא סוקה. סוקה נמצא... סוקה זה בב... אין פרט. דוקה, דוקה. רגע, עכשיו, בואו תסתכלו רגע למטה, ממש מתחתנו, אתם רואים עם כיכר של דקלים, כיכרות מוקפות של דקלים. בצמוד לכיכר מעליה אתם רואים תל, ענק. צמוד לה, תל, זה תל יריחו. כל הגוש החום הזה. ושתבינו איך תל מתרומם, תחשבו שחלק גדול מהבתים לא היה בתים של אבן, כמו שאתם רואים כאן, ואגב יש פה אבנים נפלאות. היה פשוט, כמו שמופיע אצל בני ישראל במצרים, נלבנה לבנים, וכל רעידת אדמה וכל אסון הפיל את הכל והעלה את גובה התל כדי לבנות שכבה חדשה, וככה התרוממו טילים, ותל יריחו הוא מהטילים עם הכי הרבה שכבות בעולם. אתם רואים שם חתך, בשיטה הישנה, חתך עצום של חתך, שיטת חפירה של... לעשות עם סכין חתך, עם הגשר שם מעליו. זה הטיול הבא שלנו, בעזרת השם גם. מאחוריו, במבנים האדומים, נמצא מעיין אלישע. אמרתי בבוקר שיריחו קיבלה מים גם מצד מוואדי קלט וגם מכיוון נהרן ומהמות שלה ומהמה שהגיע גם מאהוג'ה. זאת אומרת, יריחו קיבלה מים גם מכל הכיוונים, אבל זה בתקופות אחרות. כשאנחנו חוזרים למקרא, אנחנו שומעים סיפור על אלישע שממתיק את המים של יריחו. מסתבר שמעיין אלישע כנראה היה מלוח או בעל טעם אחר בזמן התנ"ך, ואני לא יכול להסתכל עליהם כי הם עושים לי הדפקת לב. הנערים היו מביאים מים על חמורים מנהרן, מאיפה שהיינו הבוקר במבואות יריחו, אל יריחו, מביאים מים מתוקים. ולמעשה, מה שקרה כשאלישע המתיק את המים, הוא דפק להם את הפרנסה. ואז הם עוטפים אחריו וצועקים לו, עלה קרח, עלה קרח, והוא הולך ומולג לכיוון בית אל. אתם זוכרים איך הוא עולה לכיוון בית אל, באיזה מסלול? טריק אבו אינדי. טריק אבו ג'ורג'. אבו ג'ורג' במקרה. הוא עלה בטריק אבו ג'ורג', הוא עלה במסלול שמה. מה שמפורש. כן, עלה במסלול ההוא שעולה לכיוון... ובכן, הוא עולה והוא מתקרב לדיר דבורה, דיר נזר הדובים. הוא רואה את הנערים, ויקלל אותם, בקיצור, הוא... ויצצנה שתיים דובים מן הדובות מן היער, דובים מן היער, ותצנה שתיים דובים מן היער, ותאכלנה... כמה? וכנה? דבקנה כמה ילדים? כמה נערים? 42 ילדים. ועל זה דנים בתלמוד, האם יש שלוש דעות? ובכן, רגע להוריד אותו. תסתכל רגע על הרחפן, תסתכל על כולם. כל על הרחפן! יפה! שלוש, שתיים, אחת. אחד. איזה דקה וחצי. ואנחנו מסיימים עוד רגע, והסיפור נמשיך ככה. אין את המילה דובואן בערבית.
דבואן זה דיר דבואן, מזר הדובות. אבל אין דבואן בערבית, זה ייחודי לעברית. ייחודי לעברית? הלאה. בקיצור, יש מי שאומר שלא, שהיה, לא היו דובים, אבל היה יער. יש מי שאומר שלא היה יער, אבל היו דובים. ויש אומרים, וכאן אני לא אכנס לפרספונות של זה, לא דובים ולא יער, רק משל היה. אז זהו, אז אנחנו כאן עם המתקת המים, אנחנו עם יריחו, אנחנו עם עוד דבר אחד קטן שאני לא יכול לפספס פה. אחרון? והוא אחרון. המעיין נמצא בדיוק מאחורי התל צמודי. חבר'ה, תסתכלו למטה. אתם רואים את הוואדי הזה יורד למטה, נכון? אגב, הוואדי הזה היו במים שוטפים עד שבתקופה האומית עשו שמה, מעבר לדיה, חתך בסלע והורידו את כל הוואדי לכיוון הקלט. זאת אומרת, יפלו את הזרימה בתעלת הטיה כדי לא להציף את יריחו. הוואדי הזה פשוט שטף את יריחו, את העיר. אז זה דבר מאוחר, וזה אחד המקומות שאנחנו מובילים טיולים אליו ויורדים את תעלת ההטיה לקלט. אבל תסתכלו רגע עם הוואדי, תמשיכו איתו ותגיעו למין טילון קטן כזה, טיל, יש שם חממות, חממות, מצד שמאל של החממות רואים טיל קטן. מזהים? כן. אוקיי, עכשיו, קבלו את הטיל הזה ותיקחו את החממות בתור ההמשך שלו. מה זה? מי יודע? אני אשאל את זה אחרת, מה קרה בשנת 4, מי מת בשנת 4 לספירה? לא, למה מי מת? מה? ארכלאי. ארבע? ארבע, אמרו כאן, אמרו כאן, אורדוס, אורדוס. אורדוס מת בשנת 4 לספירה, כן. חבר'ה, אחד המקומות הפוארים לספירה, לספירה. אורדוס מת בגיל 38 בערך, בשנת 4 לספירה. רגע, 68? הדבר הזה, והחממות, זה בעצם היפודרום, ההיפודרום של יריחו. כאשר החלק שאתם רואים בתור טל היה מעין, היה שם מושבים כמו בתיאטרון, והחלק שהוא הרוס אחרי המושבים היה גימנסיון, היה מקום של אימונים של כושר וספורט וכולי וכולי וכולי. ההיפודרום הוא צפון דרום או מזרח מערב? ההיפודרום הוא צפון דרום, בדיוק על החממות יושבות על השטח של ההיפודרום. גם השדות שמיד אחרי זה. והמבנה הזה, התל הזה, הוא הגימנסיון שבחלק, והמוצבים בחלק הצפוני שלו. עכשיו, ממש לקראת מותו, אורדוס נואם פה נאום שמובא אצל יוספוס. הוא פשוט שוכב, כמעט מת. אבל הוא הגדיל לעשות ולקח את כל חכמי ישראל, כינס אותם לתוך ההיפודרום ביריחו, קלה אותם ההיפודרום ביריחו, פה למטה, וציווה שכאשר הוא ימות, יוצאו כולם להורג. הוא ידע שאף אחד לא יפקיע עליו. אף אחד. מצידו, והוא שמים אותו לכלבים. אבל על חכמי ישראל יבכו, ולכן הוא ציווה להרוג אותם. אורדוס מת, וברוך השם שהייתה לו קצת משפחה רחמנית שהשאירה ושחררה את חכמי ישראל. אז יאללה, אנחנו אודרופ יוצאים מכאן לדרך, אנחנו יכולנו לדבר פה עוד שעתיים, חגים מעטות מאוד. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות רגע, כולנו מכירים את הסרטבה, את מבצרי המדבר למיניהם, את ה... מצדה, בכולם אנחנו רואים בורות ענקיים שאפשר לראות אותם מרחוק, בורות מים ענקיים, ולא ייתכן שהיה מבצע חשמונאי או דיאני שלא היה בו בורות מים, לא הייתה בו אספקת מים. זה יותר נכון רזרבות של מים, כי בורות מים בתוך המבנה למעלה יש, ראיתם, הרמתם את המכסים. שאלה איפה היה הרזרבואר של המים. בורות הגירה הענקיים היו מתמלאים או ממימי שיטפונות או ממה שראינו בטיול קודם, ממימי
ממי מעיינות שהועברו באמה. למעשה, הנושא הזה נשאר חידה, עד שהגיע לכאן זאב משל יחד עם דוד עמית, ובסופו של דבר, דוד עמית, אני מלא הערצה אליו, כי אתה לא צריך להיות דוקטור, אתה לא צריך להיות פרופסור, אתה צריך להיות איש שטח, אתה צריך להיות בן אדם שמנחיל לאחרים, בן אדם, הוא הוציא המון המון ספרים ומאמרים, והיה פשוט הולך ורואה דברים בשטח. והוא הצליח, כדי שאני תבינו איפה אנחנו מתחברים אליו בנושא הזה, מאמר מוסגר, אתם זוכרים את תלם והדורה שכמעט איבדו את כל תושביהם בגלל מקרי רצח וכולי, רצח של ילדה שבת ארבע מתחת למיטה של הערבים יימח שמם. ואנחנו הגענו לשם וראינו שאנחנו הולכים לעשות מבצע להביא לשם את טיילים לשטח, להחזיר את תלם והדורה למודעות של הציבור הישראלי, והצלחנו להביא לשם טיולים, בהתחלה טיולים של עשרות אנשים, אחרי זה מאות אנשים, אחרי זה בכל חול המועד הכנסנו 500 איש בשקט לתוך המעיינות שם. אבל הכל התחיל כאשר הכנסנו, הלכנו על אמות המים של מחברון לבית ג'וברין, והראינו אל האנשים, זה היה, מאוד, היה כמה טיולים מאוד מאוד יפים, ואני מתקשר לדוד עמית ואומר לו, תשמע, זה אתה חשפת, על זה אתה כתבת, בוא, יאללה, בוא, תבוא להדריך אותנו. הוא אמר, אני לא יכול. אמרתי לו, אני אביא לך ג'יפ. היה לנו כבר ניסיון, את אריה קליין הכנסנו על טרקטורון לתוך מדבר יהודה להדרכה, לא ישכח לי את זה בחיים. אמרתי לו, אני אביא לך ג'יפ, ניקח אותך. אמר לי, אני לא יכול. אחרי חודש הוא נפטר. ברוך דיין האמת. אז הרבה הערכה לאיש גדול שפשוט הגיע לכאן ואמר, לא יכול להיות שאין פה בורות מים. יחד עם זאב משל, כן? והם הלכו והגיעו לכאן ומצאו פה... מה? משל או אשל? משל, לא, לא, לא רכנה נשל. זאב משל. בקיצור, הם מצאו מכאן אמה שהולכת ואוספת מי נגר עילי, מי שיטפונות, אמה של 500 מטר שהולכת כאן לאורך הדרך מצפון, לאורך התל מצפון, וממלא בורות שנמצאים מצפון וממזרח, בצד השני של המבצר. למעשה, למה לא רואים אותם? הרי בכל מקום רואים בורות. אז הבורות האלו נחצבו, ואז בנו קיר, והאמה פשוט הכניסה להם את המים מעבר לקיר לתוך פתח קטן. בצורה כזו, הבורות האלו נשארו סגורים. סך כל הבורות, הנפח שלהם הוא בערך 20,000 כך וכך מטר קוב, שזה בערך כמו בור גדול אחד במצדה. יש פה כתשעה ועוד בור עשירי מאוחר יותר. אז זה מערכות המים פה של המבצר. אני מצטער שלא יכולתי להראות לכם יותר, אבל אתם יושבים ממש על קו האמה פה. למה צריך אמה כשיש מעיין? ממש מתחת. לא, לא. הסיפור הוא מצור, אתה צריך בורות צמודים בגובה ביניים למבצר עצמו. אתה תיארת שיהיה דייק בצד הזה והיה מצור, אבל לצד הזה היה... הנה, זה נמוך מדי, אתה לא יכול לרדת למטה שם. זה תלול מדי ונמוך מדי, אתה לא יכול להביא מים. אין לך אפשרות לעלות חמורים שם. אתה יכול לעשות רק כבל. לא, אבל כשעשו מצור רק ממערב... כן, אבל המבצר היה מבוסס על אספקת מים עצמונית. על רזרבואר מים עצמוני. חבר'ה, סיימתי להיום בנושא הזה. אנחנו מתקדמים עכשיו לחזור. לא רואים שרדים של אמה. אף אחד לא... כן, יש פה בעיה עם זה. זה נראה נורא בעייתי. חבר'ה, זה עבר פה. זה עבר פה בגובה הזה. להגיד לכם, בזמנו מצאנו אותה בקטע אחר פה, בצורה יפהפייה. יפהפייה. עמית, הבן שלי מצא אותה, הראה אותה, וזה היה בעונה של אביב. ואז ראינו על קו האמה מאוד יפה את הצמחים. היא פשוט צמחה, פרחה. אז בואו נתקדם.